אנחנו גדלנו באזור גונדר. ישמעו, הוא היה מדבר, ישראל לעלות, הוא היה רואה בטלוויזיה את המלחמה, והיה אומר, גם אני אתגייס שם, גם אני אלחם. עלינו לארץ 2001, בלי הורים. אני גדלתי אותו בגיל 10, הוא היה בן 6. הוא עשה מה שהוא רצה. להיות גולני היה, חלום שלו הוא גולני. שלום, מה שלומך? בסדר, מה נשמע? איך אתם מרגישים? בסדר. נשמע הוא חלק מאוד חשוב מהחיים שלי אישית. בתור חבר שאיבדתי, זה לא קל. וגם במילואים, אנחנו מתגייסים פעמיים בשנה למילואים. משהו חסר שם. כל פעם שאני רואה את המפקד שלי בעצם, אני רואה את כל האירוע הזה, סביב מה שקרה. זה היה במסע הקומטה שלנו. וואה, זה שהוא היה קשר. קשר זה היה משהו שהיה קשה מאוד לעשות, להיות תמיד עם הממם קדימה. בגלל שהוא היה יודע לרוץ מהר והיה חזק, אז הוא היה קשר כל המסע, כן, עם הדגל. יכול להיות שמשם כל האהבה לדגל הייתה. לכולנו בגולני יש גאוות יחידה מאוד מאוד גדולה, וישמעו, יש לו את הגאוות יחידה הזאת. יש פה בן אדם שזה בוער בו, שזה כל כולו להיות חלק מה... ההגנה הזאת לארץ ישראל, תמיד רצה להיות צלף, תמיד רצה להיות בחוד. הוא סיים 3 שנים את הצבא. הוא כבר התחיל לעבוד. עכשיו אמרתי לו, נבקר את האמא. 7 שנים לא ראינו אותה. קניתי את הכרטיס טיסה לאתיופיה, לראות איפה שהיינו, איפה שגדלנו. כל היום נמשכת הלחימה, נמשכים הקרבות הכבדים, בין צה"ל לחיזבאללה, מתפרי הדרום. שבוע לפני הטיסה הוא קיבל את הצו 8. הוא אמר לי, חברים שלי יצאו למלחמה, אני לא אברח. אני גולני, בשביל מה אני גולני? לברוח שמתי שיש מלחמה? כוחותינו לא כוחותינו, יש פה כמות די גדולה של... הרבנו על מלחמה, הוא רוצה ללכת למלחמה, ואני לא רוצה. אמרתי לו, אני פוחדת שלא תחזור. הוא אמר לי, אני כרגע לא פוחד כלום. אם אני אמות, תפקי, אם דגי של גולני בהלוויה שלי, זה השיחה האחרונה היה. עצמאו כבר התגייס לגדוד מילואים, יחד עם המפקד שלנו, שאיתו בעצם היו כף רגל ראשונה שדרכה בתוך כל המלחמה, מחוץ לגבולות ישראל בלבנון. הם יצאו למערב, ממש בתחילת המלחמה. מאו נהרג מאש צלפים, יריעה מדויקת, החזה. בתאריך שאנחנו צריכים לטוס לאמא, הוא נהרג. איס מאו גם הוא ארז מזוודה לטיסה, לאתיופיה, לבקר את האמא. פעם ניסיתי לפתוע אותה, ראיתי גם שם דגל גולני יש בפנים. סגרנו בחזרה, אין עומד לזה, לפתוח את זה. עוד הצעיף שלי על צווארך שומר מפני רוחו. הלוויה של אתיופים, יש, קוראים לו קאבה, מלבישים אותנו בהלוויה. אז רצו להלביש אותי, אז אמרתי להם, שמו רגע, כבר ישמעו נתן לי מה ללבוש ביום הזה. מחלקת הנוער באור יהודה, ארגנו צעדה.
כמובן שאני והחבר'ה התגייסנו, הגענו כולם. רוב העיר מתגייסת ככה להנציח את כל הזיכרון של ישמעו, וכמה שהוא היה חשוב, וכמה שהוא היה גיבור. אני יודעת מה גיבור. אני יודעת. אם הוא אומר, הוא מקיים. נבחר מן טוב לטוב.